רוסיה תקועה. הפלישה לאוקראינה שהחלה ב-24 בפברואר לאחר הערכות ארוכה של כחודשיים לא מתקדמת כפי שפוטין ציפה. הנחישות האוקראינית לצד כשל מודיעיני ובעיות הספקה גורמים לצבא הרוסי להסתפק בתקיפות אוויריות נרחבות שגורמות לאבדות כבדות על הקרקע. המצב הנוכחי מעלה את החשש במערב משימוש רוסי בנשק כימי לאחר שהלילה הצבא הרוסי ירה פצצות זרחן האסורות גם אין בשימוש. Well, of course, everybody hopes that he will not dare do that, that he will not use weapons of mass destruction, neither chemical weapons, nor biological weapons, nor any form of nuclear weapons. בסוף השבוע, חיל האוויר הרוסי ביצע כ-200 תקיפות, והזעקות נשמעו במקומות רבים באוקראינה. לצד הרחבת התקיפות, המלחמה מתמקדת כרגע בקייב. הרוסים מפגיזים ללא הכרה, ונמצאים כ-15 קילומטרים בלבד מפאתי העיר. מריופול במצור והרס בעצום. במיקולאייב נהרגו מספר תושבים בהפצצות, בירפין נהרג עיתונאי, ובאודסה התושבים מתכוננים להגעת הרוסים. Ты себе даже представить не можешь, что это уже стало и расплакалась. Это очень больно. They indiscriminately choose to attack house, you know, civilian infrastructure and kill our civilians. בסיס צבאי שנמצא בלביב, סמוך לגבול פולין, ספג מטח של 30 טילים שגרמו לעשרות הרוגים. זרם הפליטים האוקראינים לא נפסק, ובמהלך סוף השבוע מאות אלפים עזבו את המדינה. מספר הפליטים מתקרב ל3 מיליון. Залишали свою рідну Бучу під обстріл. Я не можу говорити чесно. ככל שחולפים הימים, מאגרי הנשק של האוקראינים אוזלים, ומדינות העולם מתגייסות לחדש את המלאי. ארצות הברית הודיעה שתעביר 200 מיליון דולר נוספים לרכישת ציוד. ברוסיה דווח כי ישנה התקדמות משמעותית במסע ומתן בין המדינות. במהלך סוף השבוע שוחח פוטין עם קנצלר גרמניה שולץ ונשיא צרפת מקרון, בניסיון לסכם על תנאים להפסקת אש. נשיא אוקראינה זלנסקי שוחח עם ראש הממשלה בנט ונשיאי צרפת וגרמניה, והפציר בהם ללחוץ על פוטין לשחרר מיד את ראש עיריית מליטופול. ומוגה פרוסטה, נגיינו זבילניטי גוס פולונו. Мы звертаємось до усіх лідерів світу, які говорять з Москвою. Франція, Німеччина, Ізраїль та інші. בזמן שההתקפות הרוסיות מתרחבות ומגיעות לגבולות המערבים של אוקראינה, במדינות האיחוד חוששים שפוטין לא יסתפק בכיבוש קייב. Те, що в Україні сьогодні, це буде в Європі завтра. І щоб цього не допустити, всі повинні боротися за себе, але у нас. за себе у нас. זלנסקי מזהיר, אך העולם כרגע מסרב להקשיב. באוקראינה מקווים שמבחינתם זה לא סוף הסיפור. נלюдські дії держави терориста від авіаударів.